נגיד בנזואט, סודיום בנזואט, סורבט. סודיום בנזואט לא זה כן. זה מה? אתה אמרת את זה מתי שלא. בנזואט וסורבט? למה אתם לא מכירים? לא סתם אתם לא מכירים. כי הרבה פעמים חברות מזון לא רוצות ש... הרבה פעמים חברות מזון לא רוצות שתדעו שאתם משתמשים בחומרים שמרים, כי אין לזה... אין לזה פיל טוב, זה לא מושך בין הצרכנים. צרכנים היו מעדיפים שלא ישתמשו בחומרים משמרים. אז הרבה פעמים מסתירים את השם שלהם על ידי האי-נאמבר, המספר E שלהם. אבל אם אתם רואים מ-202 למשל זה סורבט, והוא דווקא מאוד בטוח לשימוש, ואין איתו בעיות. אבל בנזואט זה חומר שיש לגביו הרבה חילוקי דעות, אני לא זוכרת את המספר שלו. בכל מקרה, במקום העבודה שלי אין חומרים משמרים בכלל, אז זה תחום שאני לא כל כך מתמצאת בו. יש עוד שיטות שימור, קצת יותר מעניינות ופחות שכיחות. למשל, שמעתם על הקרנה כשיטת שימור? לא. מדובר מאוד, למשל, לקחת תבלינים יבשים ולהקרין אותם במנורת UV, באולטרוויילט, באורס. כן, וזה עורר חיידקים. כן, מים עושים את זה. בתמי 4. נכון, נכון מאוד. נכון מאוד. אז יש לנו גינה. מה אתם רוצים? כל חצי שנה צריך להחליף בתמי 4 את המנורת UV. ויש עוד שיטות, למשל, יש חומרים שיש להם בעצמם אפקט נגד חיידקים, כמו אנטיביוטיקה טבעית. אתם מכירים? לא. מה? על מה אומרים שהוא אנטיביוטיקה טבעית? שוב. למשל רוזמרין. רוזמרין הוא לא רק נגד קינים, הוא מסתבר גם נגד חיידקים. זה צמח מרפא, נכון? ויש המון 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 צמחים שאפשר להפיק מהם חומרים. אלוורה. אלוורה זה מרפא. אבל הוא מרפא אור. זה היה להגיד ג'ינג'ר. יש המון המון צמחים שנלחמים את החיידקים של מזון. להפיק אותם זה משווים מאוד מטעים. לא שתה, לא שתיתי את זה בחיי. זה לא מטעים, זאת אומרת, אתה לא רוצה טעם של רוזמרין במשהו מתוק, נכון? לא תמיד אפשר להשתמש בכל הדבר. אבל תבלין זה גרנבין. זה לא אין. יש כזה טס. אה, לא מבין. זה אמת. אוקיי, אני חושבת, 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 אני